סוף סוף קיבלתי את הארון שלי לחדר תוכן, אז בואו נסדר אותו. וכן, חסרה לו דלת. התחלתי פה ממגירה של כל הסטוקים שלי. כאן אני אשים כל מיני מוצרי גוף ושיער. יש כאן כל מיני חלקים של הדלת שחסרה. אני נחביא אותם פה. טוב, זה החלק הראשון בינתיים. אני משאירה מגירות בשביל חומרי ניקוי או דברים שיבואו בהמשך. נעבור לחלק הבא. כל זה ציוד צילום, אל תדאגו, גם זה יתמלא. לדים ודברים שאני צריכה להכניס לחדר בהמשך. גם זה. ודברים של הציפורניים שלי שעד עכשיו לא היה להם מקום. ועשיתי את החלק השלישי נמוך יותר כדי שאני אוכל להניח כל דברים. אוי, זה כזה יפה. וזה איך שהכל נראה בינתיים. ותליתי גם את המראה. אז הגיע הזמן להוסיף לה איזה טאץ' חמוד. מושלם. יש עוד כמה דברים שאני רוצה לעשות פה. נגיד עכשיו אני לא יודעת מה לעשות עם המקרר של הקוקה קולה כי הוא לא נכנס לכאן. אני רוצה לשים לדי מאחורי הארון, לקנות מראה, תאורה, ואולי לקנות גם איזה שולחן קטן, אני לא יודעת. תשמעו לי בתגובות מה כדאי לי לעשות.